אבל יהיה קצת תרגום כדי שפחות או יותר. קודם כל ברשות הרבנים החשובים, השם ישמרם בחייהם, ברשות הקהל המקסים שבא לכאן, זכות נפלה בחלקנו לבוא כאן לברזיל כדי לחלוק איתכם יחד את הדברים. פשוט מדהים לראות איך זה נראה. וכאן במקום הזה, מי שקצת יודע בקהל, מי שקצת יודע, לא נתפס לי הדיסק. יש לי פטנט בהרצאות שלי, כשנכנסים אנשים וכולם עוזבים את המרצה, מסתכלים עליהם עד שהם יושבים ככה, אחר כך חוזרים אליי. אז כדי שלא תפסידו את המילים האחרונות, אני חוזר עליהם עוד הפעם. אחד הדברים המדהימים, אתם ראיתם מה כתוב במודעות, או שאתם באתם ככה? מה כתוב במודעות? מה הנושא של ההרצאה, אתם יודעים? למה האישה צודקת? למה האישה תמיד צועקת? צודקת. צודקת. בגלל שהיא צודקת, לכן היא צועקת, היא לא צועקת סתם. באמת, אני לא מבין. כמה זמן את צריכה להיות נשואה כדי להבין שבעלך לא בנוי לנישואים? כמה זמן? מה, אי אפשר לדעת את זה מההתחלה? לא קולטים את זה מההתחלה שגבר לא בנוי למסגרת? את מי מחתימים בליל החתונה? את האישה או את הגבר? את הגבר מחתימים, לא את האישה. מי שעושה את הבלגן אותו מחתימים. אישה כבר קשורה למסגרת, אין לה שום בעיה לזה. היא נקראת קלה מלשון קלה ונגמר ומבושל. הגבר נקרא חתן, זה אותיות נחת. זה נוחת עליו כל העניין הזה, הוא לא יודע מאיפה זה בא לו. לכן עושים לו 7 ברכות כדי לבלבל אותו. האשכנזיות מחמירות עוד עושות עליו 7 סיבובים. הוא מסתחרר לגמרי. ככה הפילו את החומה ביריחו. אז מה, זה לא פשוט? אחד אמרתי לו, התחתנת, הוא אומר לי, מה לעשות? אמרתי לו, איך זה? הוא אומר לי, זה כלא 4. אמרתי לו, למה דווקא כלא 4? כל הזמן היא אומרת לי, דבר איתי ב4 עיניים, דבר איתי ב4 עיניים. אמרתי לו, בסך הכל הכנסת טבעת לאצבע. ונכון, אבל איך הטבעת הגיעה לי לגרון? כבוד הרב. עד עכשיו הלכתי לאן שאני רוצה, באתי מתי שאני רוצה. היום איפה היית? אצל אמא שלך? מה אמא שלך אמרה לי? אמא שלך שאמרה לי, אמא שלך שאמרה. כבוד הרב, אני רוצה חופשיות. ולכן אמרתי להם, הדברים הם פשוטים, רק צריך לראות אותם מהשורש. השם זיכה אותי בדבר מדהים. אנחנו 35 שנה נמצאים בערכים. הרב ויצמן מגיע לכאן, כמו שאמר לי הרב. הוא בא, רואה את הדברים. לפני 25 שנה אמר לי המנכ"ל של הערכים, תראה, הקדוש ברוך הוא נתן לך מתנה שאתה מצחיק אנשים בלי ללמוד משחק. למה לא ננצל את זה לכבוד עם ישראל? אמרתי לו, יאללה, קדימה. וכל מקום שמתעסקים בקירוב, אנחנו מדברים בנושאים האלה. אבל הוא אמר לי, צריכים להיכנס לעוד מקום. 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 הוא אמר לי, אתה צריך לשמח את החיילים של עם ישראל. אמרתי לו, אז מה עושים? הוא אמר לי, לך לבסיסי צה"ל ותצחיק חיילים. 25 שנה עד היום אני מסתובב בבסיסי צה"ל, מצחיק חיילים, בהתנדבות, גם הנסיעות על חשבוני ברוך השם. וזה לא ליד הבית, זה בכור האטומי בדימונה, בנ"מ שלהם, בחצרים, ברמת דוד, בג'וליס, כל פעם בסיס אחר. לפני שנה קיבלתי טלפון, תבוא דחוף. מה יש? יש מלחמה נקראת צוק איתן, נכנסים בעזה, וכל החיילים שמה, ואתה חייב ללכת להצחיק את החיילים. אמרתי להם, אני נוסע. יצאתי כל יום, הייתי נוסע מבני ברק לעזה, 3 שעות נסיעה. כל יום, בני ברק עזה. אני גר בבני ברק, מי שרוצה לדעת איפה זה בני ברק, אתה מגיע למקום שבין בניין לבניין, יש עוד 2 בניינים, הגעת לבני ברק. בבני ברק לעולם לא ייפול קסאם. למה? כי הוא תמיד נופל בשטח פתוח, ובבני ברק אין שטח פתוח. אם יש לך קרחת,
אל תיכנס לבני ברק, שים כובע, כי בונים על כל מקום פנוי. וככה אני נוסע, כל פעם, בני ברק עזה. אחד אמר לי בבני ברק באמצע המלחמה, אני נפגע חרדה. איך אתה נפגע חרדה? מה, אתה גר בשדרות? הוא אומר לי, לא, חמותי גרה בשדרות והיא נחתה אצלי בבית. אמרתי לו, זה לא נפגע חרדה, תסלח לי, אבל זה פגיעה ישירה. זה לא חרדה. הוא אומר לי, אתה רוצה לדעת איפה החרדה? אמרתי לו, נו. הוא אומר לי, פתחתי את המזוודה שלה. ראיתי הגדה של פסח, אמרתי, תראה עד מתי רוצה להישאר לי פה. תזכרי מצוות. תראה מה זה, איזה תענוג במקום פה. עוד לא התחלת את ההרצאה, הביאו לך כוס תה. אני, היה איזה מקום, רק אחרי 3/4 שעה הביאו לי כוס עם אקונומיקה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בני ברק עזה, כל פעם נוסעים. יום אחד אמרו לי, הרב לסי, היום אתה בקיבוץ בארי. מה זה? קיבוץ בארי זה עוטף עזה. משם יש תותחנים, מפגיזים את עזה. אמרתי להם, אין בעיה. אני בא רואה תותחים, פגזים. אמרתי להם, אני מוכן להצחיק אתכם בתנאי. אני מוכן להצחיק אתכם בתנאי. אני מוכן להצחיק אתכם בתנאי, תביאו לי טוש בצבע שחור. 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 תביאו לי טוש בצבע שחור, רשמתי על כל פגז, מהרב לסרי באהבה. טלפנו אליי מעזה, אמרו לי, יש פה חלקים שלך, בוא תיקח אותם. פתאום הגיע מג"ד, מפקד עם קרחת לבנה. אומר לי, מי אתה? אמרתי לו, הרב לסרי. אומר לי, מי זה הרב לסרי? אמרתי לו, אתה לא מתבייש? 25 שנה בצה"ל, מצחיק חיילים בהתנדבות. אתה שואל מי זה הרב לסרי? אומר לי, לא מכיר אותך, לא מכניס רבנים לחיילים. אמרתי לו, אני לא רב, אני מצחיק. אומר לי, אני מכיר את הצחוקים שלכם. אמרתי לו, תראה, בוא נעשה עסק. אני אצחיק אותך, אם אתה לא צוחק, אני הולך הביתה. אומר לי, אתה רוצה להצחיק אותי? כן? אומר לי, איך תצחיק אותי? אמרתי לו, אתה לא מכיר אותי, אני מצחיק בצה"ל. אתה יכול לזרוק איזה מילה שאתה רוצה בכל כדור הארץ? כל מילה שתגיד, אתה מקבל פגיחה במקום על המילה הזאת. ונראה מי מצחיק את מי. אומר לי, כל מילה בעולם? אמרתי לו, כל מילה. אומר לי, על הקרחת שלי. אתם יודעים, מי שיש לו קרחת מקדימה זה בן אדם חושב. מי שיש לו קרחת באמצע הראש זה בן אדם שיש לו שכל. מי שיש לו גם פה וגם פה, הוא חושב שיש לו שכל. אמרתי להם, אבא שלי אמר לי, אל תתעסק לא עם ג'ינג'י ולא עם קרח. אמרתי לו, אבא, ג'ינג'י למה? אומר לי, הם יותר מדי פיקחים. וקרח למה? אומר לי, אולי הוא היה ג'ינג'י לפני כן, מאיפה אתה יודע? אומר לי, בוא כנס לחיילים. אני נכנס לחיילים. אמרתי להם, חיילים יקרים, מה אתם עושים אחרי המלחמה? אמרו לי, מתחתנים. אמרתי להם, קרה לכם עכשיו נס. אמרו לי, מה? אמרתי להם, אני 30 שנה מרצה בזוגיות. זוגיות, חינוך ילדים, עכשיו אני בארץ מדבר הרבה על חינוך. כי אחד אמר לי, תאמין לי, הילד הזה, כשהיה קטן, אמרתי, לאכול אותו. היום אני אומר, חבל שלא אכלתי אותו. אז אמרתי לו, אדוני, אתם זכיתם. מה זכיתם? קודם כל ניתן לכם כמה עצות. דבר שני, אמרתי להם, הרב הראשי לישראל, אמר לי, תראה, אתה 30 שנה מרצה בזוגיות, תעשה ספר אחד שיש בו את כל הפסיכולוגיה של הזוגיות. תעשה. חבל, אנשים מתגרשים. במדינת ישראל כל זוג שלישי מתגרש. ברעננה כבר כל זוג שני, כי שם כל משפחה רוצה להתרענן פעם בכמה חודשים. אמר לי, חבל. הכריח אותי. חודש לפני צוק איתן, הספר יצא לאוויר העולם. הוא נקרא זוגיות עם רגש. הרב קרא אותו כל הלילה. אמר לי, אני חייב להוציא חוק ברבנות שאסור לחתן זוגות. אסור לחתן זוגות אם הם לא קראו את הספר הזה. הכנה לנישואים. גם הנישואים עצמם. אמרו לי, תן לנו כמה טיפים מהספר. אמרתי להם, דעו לכם. אם אתה לא יודע מה זה אישה, תישאר רווק זקן עד שתמות. חבל שתמרמר אותה והתמרמר אותך ושניכם תמרמרו את הילדים. אמר לי, טוב, תן לנו. אמרתי להם, אישה לא חיה ולא קיימת. לא מהוויזה שאתה נותן לה. לא מחוץ לארץ שאתה מוציא אותה.
לא מהאוטו שקנית לה ולא מהווילה שבנית לה. אישה חיה וקיימת רק מדבר אחד. תשומת לב, מילים טובות ומחמאות של בעלה. מי שלא עושה את זה בבית, הוא יגלה שמרמרה זה לא רק אונייה, זה גם אשתו. התמרמר אותו. הוא לא מבין למה היא כועסת, הוא לא מבין. והוא לא קולט שיש פה בעיה של תשומת לב. אמרתי לגברים, אתם חייבים לדעת שאישה מדברת עם עצמה בבית כשהיא לבד. אפילו אם היא אקדמאית, היא מדברת עם עצמה. היה אחד הולך ברחוב ועושה, אחרי 2 דקות, אמרו לו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני מספר בדיחה לעצמי, ואני אומר, לא, אני מכיר אותה. היה קורדי אחד, בא לרופא. אמר לו, אני קורדי, ואני מדבר עם עצמי. אמר לו, זה לא נורא, גם אני דוקטור, ואני מדבר עם עצמי. אמר לו, אבל זה לא חוכמה, אתה מדבר עם דוקטור, אני מדבר עם קורדי. היא מדברת עם עצמה. מתי? כשהיא עושה לך מרק. מעניין מה הוא יגיד. מעניין מה הוא יגיד. מעניין מה הוא יגיד. 2 שעתיים נתפס לה דיסק. הרי 2 שעתיים הוא בא ישר צולל בתוך המרק. בח. היא משתקת את כל הבית. היא לא רוצה ויזה. היא לא רוצה אוטו. מילה אחת על המרק. מה היא שומעת? אם הוא מרוקאי יש המשך. היא רואה זה לא הולך, מה היא עושה? היא באה לסדר את הסלון. למה? אולי יראה אותה, יקשר בינה לבין המרק. אולי הוא יגיד משהו. כלום. עושה לו סיבוב מסביב לשולחן. אחר כך היא באה מהצד הזה. אחר כך היא באה מפה. פתאום הרים את הראש. איך היא שמחה. עכשיו הוא יגיד משהו. תגיד איזה שמחת תורה שאת עושה לי הקפות? לא מספיק המרק מחרבקת מוסיפה לי סחרחורת? אין לו שכל בגרוש. מה ביקשנו ממך? מילה אחת על המרק. כתבתי בתחילת הספר. טעמת כפית מהמרק של אשתך? כנס להיסטריה. אשתי. היא באה, מה קרה? מי עשה את המרק הזה? מאז היא עומדת ככה. מה זאת אומרת? מי עשה? אולי יש פה אישה אחרת שעשתה? את עשית, אני לא מוחל לך. לא בראש השנה ולא ביום כיפור. אבל מה קרה? אני לא סולח לך. אבל מה קרה? מה קרה? את עושה כזה מרק ואת לא פותחת מסעדה? אנחנו מבוזבזים. אפשר לשלם את כל המשכנתה של הבית רק מהמרק שלך. אני מברך על המרק הזה עכשיו 4 פעמים ברכת המזון, אם יעלה ויבוא ועל הניסים. ואשר יצא. הוא לא ראה שהיא רצה למטבח, היא ראה שאף אחד לא רואה. מה עשית לה? לא כסף, לא זהב, לא יהלומים. מילים פשוטות. אנשים אין להם שכל. הם יכולים לחסוך מיליונים רק עם הפה שלהם. אני רוצה לתרגם קצת. קצת ערבי תרגם? תחכו קצת? או שכולם מבינים? מבינים? אז הערבי יגיד ראשי פרקים. Rapidamente algum resumo. איפה הגעתי, אתם זוכרים? רגע, אתם מקשיבים לי, אתם מסתכלים עליי. בסופה. מילים פשוטות. באמת במילים פשוטות אנשים מרוויחים. אחד אומר לי, גם אני שיבחתי את אשתי, כמו שאתה אומר, זרקה עליי מקר של מטאטה. אמרתי לו, זה תלוי. מה אמרת לה? יש גם טקטיקה של דיבור. מה אמרת לה? הוא אומר, לא יודע. אמרתי לה, איזה יופי, היא נקטה את הבית יפה, אמרתי לה, איזה יופי, את יכולה גם לנקות מדרגות ומשרדים. הולך לדבר. מילים פשוטות. המוטו המרכזי זה אישה משמינה דרך האוזניים. גבר שלא יודע את זה שלא יתחתן, שישאר רווק. רק דרך האוזניים היא משמינה. ולא חשוב מה המעמד שלה, הכל תלוי באוזן. ומי שקלט את זה, עולם אחר. אני כתבתי בספר שמי שלא נותן לאשתו בין 3 ל-8 מחמאות ליום, הוא לא יודע מה זה בית, מה זה משפחה, מה זה אישה ומה זה ילדים. לכן זה חובה לדעת. אישה משמינה דרך האוזניים.
גבר משמין ממקום אחר. ואת זה אני אגיד לכם. פעם אנשים מתייעצים איתי, אחד אומר לי, כבוד הרב, אתה הרבה שנים עם הנושא של הזוגיות, אישה משמינה דרך האוזניים. מאיפה הגבר משמין? אמרתי להם, גבר לא משמין לא מהאוזניים, לא מהפה ולא מהבטן. ממקום אחר לגמרי. אישה שלא יודעת את זה, היא מפסידה את בעלה. גבר משמין רק ממקום אחד, דרך האף. מי שיודעת את האף של בעלה, זכתה בבעלה. אתם יודעים שאישה יכולה לקחת גבר שהוא ענק שבענקים ולעשות ממנו אפס אפסים. אישה יש לה כוחות על אנושיים. על אנושיים. איך אישה עושה את בעלה מיליונר? אתם יודעים? מתחתנת איתו כשהוא מיליארדר. יש לה את הכוחות. אם אישה רוצה להיות רעה, אין רעה כמוה בכל כדור הארץ. תראו כל הסופות בארצות הברית, לשון נקבה. סנדי, קטרינה, סופיה, קרולינה. זה כמו אישה, אם היא באה עליך בסערה, לקחה את הבית ואת האוטו והלכה. אבל אם אישה רוצה להיות טובה, אין טובה ממנה בכל כדור הארץ. אישה, אין טובה ממנה בכל כדור הארץ. אישה יכולה לקחת גבר שהוא אפס אפסים ולעשות ממנו ענק שבענקים. רק בפה שלה. אתה יכול, אתה מסוגל, תמשיך, אני איתך, תפסיקי לדחוף. תמשיך, אתה תצליח, תפסיקי רגע. תמשיך, אבל טעיתי. זה לא אתה, זה נתניהו. מה זה קשור אליך? זה לא יאומן מה היא מסוגלת. שתי נשים בהיסטוריה לקחו גבר שהוא היה אפס ועשו ממנו ענק. אחד קראו לו רבי עקיבא, והשנייה זה אשתי. זה לא יאומן. יש להם כוחות על אנושיים. אם הם מנצלות את זה נכון, זה עולם אחר לגמרי. אישה יכולה להפעיל את בעלה בבית כמה שהיא רוצה. רק היא צריכה לדעת לדבר. החליף לך את המנורה בסלון. 40 שנה הייתה שרופה. יום אחד החליט, הוא לא זוכר את הסיבובים. כמעט התחשמל. הוא אומר לך, איך זה? תגידי את האמת, איזה מילים עומדות לך כאן. סוף סוף נזכרת שהחיינו, מקיימנו והגיענו. למה? תחליפי את המילים. איך המנורה? רוץ של המנורה, שיהיה לך אור בעיניים. איזה אור עשית לי? שלעולם לא תהיה עיוור. יש לך ידיים זהב, אתה גדול, אתה ענק. אני מבטיח לך שהוא יתחיל לשרוף מנורות לבד בבית, הוא ישרוף מנורות. הוא ישרוף מנורות. אפשר להפעיל אנשים על ידי דיבור. לנשים אני נותן עצות יותר קשות מהגברים. כי גבר יש לו בעיה. הוא רוצה כל הזמן לנוח, הוא מתעייף מהר, ולכן צריכים לתת להם דברים קומפקטיים, זריזים ומהירים. אישה אחת אומרת לי, אני מתמוטטת. אני עובדת גם בבית, גם בחוץ, רצה, עושה, והוא לא אכפת לו. אמרתי לה, תתמוטטי, תמשיכי ככה. אמרה לי, למה? אמרתי לה, בגלל שאת זזה יותר מבעלך, חילוף החומרים שלך בגוף הוא פי 10 יותר מהגבר. לכי תראי מי מקבל התקפות לב, רק הגברים. ראיתם אישה עם התקפת לב? נדיר. רק הגברים. ראיתם אישה עם אינפוזיה בבית חולים? רק הגברים. תראו אותם אינפוזיה ופיג'מה. זו. לך תראו אותם תקועים. אני מרצה בבתי זקנים. אני נכנס הרוב זקנות. אני אומר להם, איפה כל הזקנים? אומרים לי, עפו מזמן. יושבת לי אישה בת 98 בהרצאה עם אודם ביד. אמרתי לה, למי את מתאפרת? למלאך המוות? איפה בעלך? אמרה, לפני 20 שנה כבר. שלא יחזור לי פתאום. יש שם איזה גבר בן 86 בעגלה, הוא לא יודע אם הוא חי, אם הוא מת. מה קרה לך? תמשיכי לזוז. גבר, אסור לתת לו עצות קשות. דברים כלילים, זריזים. אמרתי לו, אתה נכנס עם אשתך לסופר? זרוק לה מילה. אומר, מה אני אגיד לה בסופר? אל תקני הרבה?
אמרתי לו, תהיה קמצן. אני כתבתי שאישה לא יכולה לסבול 5 סוגים של גברים. א', גבר ישנוני, ישן, עייף, קנה חלב שבוע הבא, אין עם מי לדבר. יש עוד כמה גברים שאישה לא יכולה לסבול, אני נמצא הרבה זמן בשירותים, אבל הכי הרבה היא שונאת, גבר קמצן. לא עליכם, יש גברים שיש להם עיניים כמו קופה רושמת. נופל לו, איך קוראים פה למטבעות פה? נופל לו ריאל מקומה רביעית. הוא רץ במדרגות, הוא לא מוצא אותו. ואז הוא שומע בום, הוא הגיע לפני הריאל. הוא לא מאמין. קמצן. שאומר לו, תקנה לי קולה, אני צמאה, אין לי כסף. תשתי סודה בחושך, תרגישי קולה. מה יהיה? זה אותו גרפס. קמצן. תקנה לי פן לשיער, אין לי כסף. קחי מסרק רוצי בירידות. הוא לא מאמין. תקנה עגלה לתינוק, אין לי כסף, אבל העגלה שבורה. ראיתם עגלה שבורה? אתה שם את התינוק, כל הברזלים מתקפלים עליו בעין. ועוד גלגל אחד עולה לו עד העין ומשחק איתו בנסיעה. תקנה עגלה, אין לי כסף. יום אחד אמר לה, אני לוקח את הילד לקופת חולים. לקחת לקופת חולים, חזר עם ילד אחר. אמר לו, מה קרה לך? זה לא הילד שלנו. אומר לה, אז מה? תשתקי, תראי איזה עגלה חדשה. איפה הילד? מה קרה? אמרתי לו, אתה נכנס לסופר, תגיד לי אשתך מילה. מלמה? דחוף לה את העגלה. תגיד לך, מה אתה דוחף? תגיד לה, יש לי מילה שאני אומר לך אותה, רק כשתגיעי לאזור של הסוכר. היא הולכת לשם. נו, תדעי לך. כל מי שנמצאת כאן בסופר, כולם קופות לידך. נו באמת, מה קרה לך? השתגעת באמצע הסופר? את רוצה לראות בואי, קח אותה לקופאיות, זה אפשר לעשות רק בישראל. פה אפשר לעשות את זה. אצלנו מעל כל קופאית כתוב קופה מספר 1, קופה מספר 2. ולאת רואה קופה מספר 1, קופה מספר 2, קופה מספר 3. בואי תראי, יש פה איזה קופה מהירה, צ'יטה. בואי, עוד לא ראית קופה ראשית איך היא נראית. מה אכפת לך לשמח את הבית? אמרתי להם, הדברים הם כל כך פשוטים. רק צריך ללמוד מאיפה בן אדם משמין. אישה משמינה דרך האוזניים, גבר משמין דרך האף. תעודדי אותו, תרימי אותו. כמה שתרימי אותו יותר, יהיה לך גבר בבית. כמה שתורידו אותו יותר, מה יהיה לך בבית? יום אחד בגיל 50 תרצי להישען, אין, עם מי להישען, הוא מתחת לשטיח, כבר הורדת אותו למטה. חייבים לרומם אותו, לעשות ממנו גבוה. זה פשוט לטובתנו. אישה אחת אומרת לי, תעשי לי שלום בית. מה קרה? הוא יוצא ב-6 בבוקר, הוא יוצא ב-6 בבוקר, הוא יוצא ב-6 בבוקר, הוא יוצא ב-6 בבוקר, הוא יוצא ב-6 הוא יוצא ב-6 בבוקר, הוא יוצא ב-6 בבוקר, עוזר ב-6 בערב. במקום לבוא הביתה, קודם כל הוא הולך לאמא שלו, אחר כך חברים שלו. בא לי ב-12 בלילה, זה גבר? אמרתי לה, גבר שבורח מהבית, יכול להיות שהבעיה אצלך. למה אתה בורח? אומר, כבוד הרב, אישה טובה, נקייה, מסודרת, הילדים שיעורי בית, אין כמוה. אבל אם אני בא ב-6, כוחה במותניה, כבוד הרב. אל תשכח שהשנת צהריים. מה קרה? אתה עוד שואל מה קרה, והיא מוציאה את העוזי. כבוד הרב, אין לי כוח לשמוע אותה. אני בא ב-12 בלילה, כשהילדים גמרו עליה לגמרי, גם אז היא צועקת, עזוני, למה לא צרח והיא נופלת, כבוד הרב, תענוג לי ותענוג לה. אמרתי לה, גברת, את אשמה. אמרה לי, למה? כי לגבר מגיע הביתה. אפילו שהוא לא שווה את זה. את שומעת את הצעדים שלו, עופי לדלת, תהיי סופרמן. אמנם סופרמן, אבל את עופי לדלת. אני אקבל אותו, ברוך הבא וזה, איך הוא יודע שקשה לי ויש לי רמה. אתם יודעים מה זה רמה? רמה זה תעפלך, קרנה, ברבה מועקה, רבינה, ביידיש, זה גיפיל דיפיש, עומד לה כאן ככה. רוצה להוציא אותו. אמרתי לה, תגידי לו הכל, אבל קודם קבלי אותו.
תפתחי את הדלת, תשברי את הציר. ברוך הבא, שמשמור אותך, התגעגענו אליך. כנס, אתה העיניים של הבית. לא, בלי האצבעות. אתה העיניים של הבית, אבל דע לך, אני עייפה, סחוטה, גמורה, מקררת לגמרי. אבל רק ראיתי שהגעת, התעוררתי. עכשיו מה אתה רוצה, כוס תה, כוס קפה, או אתה מעדיף להתקלח, המגבת מוכנה. אני מבטיח לך שבעלך יתחיל לגמגם. אלה, איזה קומה עליתי? זה הבית שלי? תעשי לו קפה, תשבי לידו. איך היה בעבודה? תשאלי, עבדו עליי. מי עבד עליך שילכו לעזאזל? מי? אני מכירה אותך, בשבילי אתה גאון וחכם ואין כמוך בעולם. שישאלו אותי מי אתה? חמסה על העינום. פתאום תראי את החזה של בעלך מתרחב לאט לאט. גברת, הוא נהיה חמאה, תמרחי אותו על הקירות. נגעת לו בנקודה של הגבר. אישה עד אמרתי לה, תוצא שבעלך יהיה כבש בבית. אמרה, אם אפשר עם עיניים כחולות ופעמון. אמרתי לה, אפשר, תגידי לו כל הזמן, אתה אריה, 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 פתאום תראו אותו, מה, לבד הוא יהיה כבש. גבר שעושים ממנו אריה, הוא נהיה כבש. גבר שעושים ממנו כבש, הוא נהיה אריה. ואם הוא לא יכול עלייך כי ידעו לה, הוא יוריד את העצבים שלו על הילדים שלך, לא חרם. תני לו את זה. במקום זה מה אישה עושה? איך היה בעבודה? תשאלי, עבדו עליי. בטח, עם פרצוף כמו שלך. איך לא יעבדו עליך? הרי אתה עקום מהיום שנולדת. הנה הברית שסידרת מדלדל עד עכשיו. הנה המנורה שרופה 40 שנה ולא אכפת לך. הנה הידית של הדלת, אני פותחת, אני נשארת לי ביד. ואל תדאג, לא רק אתה עקום, כל האחים שלך עקומים כמוך. ותגיד לאמא שלך שזה הגנים שלה. אנשים לא יודעים לדבר, פשוט. אמרתי להם חבל. היא אומרת לו, מה לא שמעת מה קרה לי בבוקר? בא אינסטלטור, אומר לי, יש לך סמרטוט בביוב. אמרתי לו, זה לא יכול להיות, הוא בעבודה. והיא רוצה שלום בית. שלמה המלך אומר, אשת חן, תתמוך כבוד. את רוצה להיות אשת חן, תתמכי כבוד. כמה שתעודדי אותו, תרימי אותו, תרוממי אותו, את זוכה לגבר בבית. אנשים פשוט יכולים להיות מאושרים, והם רק חיים אחד עם השני. הם לא מאושרים. למה? כי הם לא תפסו את הנקודה האמיתית. ועל הנקודה הזאת נדבר מיד. כבוד הרב? אתם לא משתעממים שגם מתרגמים וגם זה. אם לא, אני אמשיך את הכל ברצף. באחד הסיבובים שאנחנו מסתובבים בארץ זה כל ערב מקום אחר, היה דבר מדהים. מה קרה? כמה פסיכולוגים קראו את הספר שלי ואמרו לי, הזמינו אותי להרצאה. למה לא כתוב שם הרב מיכאל לסרי? כתוב רק מיכאל לסרי. חשבו זה דוקטור. הזמינו אותי. אמרו לי, תשמע, אתה מדבר מעל הפסיכולוגיה המודרנית. אתה יכול להסביר לנו משהו? אני כן. אתה מצחיק חיילים. אנחנו מאוד שמחנו. אתה יכול להצחיק גם פסיכולוגים? אמרתי להם, לא. אני לא מצחיק פסיכולוגים. אמרו לי, למה? אמרתי לו, הפסיכולוג, אתה מספר לו בדיחה. במקום לצחוק, הוא מתחיל לחשוב מתוך מה אמרת את הבדיחה הזאת. האם בגלל ההתקפות הסכיזופרניות שהיו לך בעבר, או שזה בגלל הבעיה של הדיסוננס הקוגניטיבי של הפסיכואנליזה בקרן שלך, במוח בפנים, בכרומוזום. אמרו לי, אנחנו מנטרלים את עצמנו מהפסיכולוגיה, תגיד לנו בדיחה. אמרתי להם, תגידו מילה, תקבלו. אמרו לי, פסיכולוג. אמרתי להם, מה ההבדל בין פסיכי לפסיכופת לפסיכולוג? אמרו לי, מה? אמרתי להם, הפסיכי בונה בניינים באוויר. הפסיכופת גר בתוך הבניינים האלה. והפסיכולוג לוקח מהם שכירות. אמרו לי, זה נכון. אז אמרו לי, תגיד לי, אפשר לשאול אותך כמה שאלות? כן. אומר לי, מכיוון שאתה כתבת בספר
שאם הזוגיות היא טובה, לא צריך לחנך את הילדים. אם הזוג הוא טוב, לא צריך לחנך את הילדים. ילדים רואים דוגמה אישית, לא צריך לחנך אותם. ילד לומד מדוגמה אישית יותר ממיליון דיבורים. לא לדבר, להראות, מעשים. ככה זה. הדיבורים שלנו רק מקלקלים. יש אמא אומרת לבן שלה, אם תשקר, יש לי פלפל חריף, סובב לך אותו בפה. ביום אחד היא עייפה, אין לה כוח לדבר עם אף אחד, נהיה טלפון, היא אומרת לאותו ילד שאמרה לה עם הפלפל, אמא לא בבית. אז הילד אומר, אמא אמרה שהיא לא בבית. אז הוא אומר לו, תעשי טובה, אם אתה לידה, תשאל אותה מתי היא תהיה בבית. או שלוקחת אותו לשוק, זה היה הרבה פעם בארץ, לקחת אותו לשוק, נגמר לה הכסף. היא אומרת לו, עולים לאוטובוס, אל תגיד שאתה בן 6, תגיד שאתה בן 5, שלא נשלם עליך אוטובוס. הוא עולה, מסכן, יצא כזה ג'לוב. שואל אותו הנהג, בן כמה אתה? אומר לו, בן 5. אומר לו, מתי תהיה בן 6? אומר לו, כשאני יורד מהאוטובוס. דוגמה אישית. אמרתי להם, שאם ההורים הם בסדר, זה כתוב בהלכות סוכה, 2 כהלכתן, 3 אפילו טפח. העיקר ש2 יהיו כהלכתן. ולכן, אמרו לי, טוב, אפשר לשאול אותך שאלות, נהייתי המטפל של הפסיכולוגים. יש לי 2 ילדים רבים, אתה לא מבין, יש לי רק 2 ילדים, הם רבים, אפשר לעצור אותם, הוא לקח לי, הוא עשה לי, הוא אמר לי, איך אתה פתרת את זה עם הילדים שלך? אמרתי לו, אני לפני 20 שנה פתרתי את הבעיה של הריב של הילדים. היום הם רבים רק 10 שניות. מלא איך עשית את זה? אמרתי לו לפני 20 שנה כשהתחילו לריב, אמרתי לו, בואי, שב אתה פה, שב אתה כאן. מה קרה? הוא לקח לי, ואתה לא נכון התחיל. אין שום בעיה. אני לא נכנס לוויכוחים עם ילדים. איך הם התמודדו? דבר שני, גם אם אתה תיכנס לוויכוח, אתה לא תצא מזה. למה שפכת לה את השוקו? היא בעטה לי בקלמר. למה בעט לו בקלמר? הוא סחב לי את השמיכה. למה סחב את השמיכה? הזיז לי את המיטה. למה הזיז לי את המיטה? לקחת לגו. אתה תגיע איתם עד 6 מבראשית. לא נכנס לוויכוחים. אתה אומר ככה, אתה ככה, אין שום בעיה. תראה כמה ספרים יש לאבא, שולחן ערוך, רמב"ם. בוא נראה מי צודק. פותח שולחן ערוך, ראובן הלווה לשמעון 1000 זוז. אומר, אבא, לא הלוויתי לו, והוא לא הלווה לי. אמרתי, נכון, באמת, ההלכה הראשונה לא מתאימה לכם. בוא נראה ההלכה שנייה. שור של שמעון נגח. אבא, אין לנו שברים. תראה אם המקרה שלכם הוא נדיר. בוא נראה הלאה. פתאום הם רואים שבאמצע המשחק הם לומדים הלכות. תראה לי ילד שאוהב ללמוד הלכות באמצע המשחק. איך שהוא קולט אומר לי, אבא, עזוב, אני אתן לו שהוא ישחק קודם ואחר כך אני, רק תחזיר את הספרים האלה למקום. אני מחזיר את הספרים למקום. מאותו זמן איך שהם רבים, רגע, שולחן ערוך, אומר לי, לא, זה מקרה נדיר, נדיר. עדיף תסתדר לבד. אמרו לו, תשמע, אתה אדם יצירתי, איך קושרים קשר נפשי עם הילדים? אמרתי להם, פה לא נפלתם רק אתם הפסיכולוגים. כל העולם כולו, האנשים לא יודעים לקשור קשר נפשי עם הילד. אמרתי להם, חבל, אם הייתם קוראים את הספר, הייתם רואים שם את הפתרונות. קשר נפשי עם ילד. שאלתי בספר, למה אישה מביאה ילד אחרי 9 חודשים? למה לא אחרי יומיים? התחתנו, אחרי יומיים נביא ילד, עוד בחתונה נזמין אנשים לברית. לא, 9 חודשים, למה? כדי שתלמד לקשור קשר נפשי עם אשתך. יש לך 9 חודשים טירונות, לקשור קשר. למה? כי מי שקושר קשר נפשי עם אשתו, יהיה לו קל לקשור קשר נפשי עם הילדים שלו. ילד ואישה זה אותו דבר. תקשור קשר נפשי. בוא נראה אותך קושר. אתה בא בערב עייף הביתה, מהעבודה. אמרתי לו, יש לך חשק לדבר עם הילד? הילד בא, אבא, ציירתי צפרדע. יופי, תראה את זה לאמא, זה דומה לה, תראה לה. איפה יש לו חשק לדבר איתו? גם כשהוא מדבר איתו רק קשר טכני. בוא הנה. מה שמעתי עם מה שהיום שיעורי בית, אה? כבר הזכת לך בשיעורים, נכון? לא רוצה לשמוע אותך. אמרת את זה כמה פעמים? לא רוצה לשמוע. אמרת בזה. הילד שמע כמה נביחות והלך לישון.
זה מה שהוא שמע, זה קשר נפשי? על מי אתה עובד? אמרו לי הפסיכולוגים, אתה צודק, אז מה עושים? הביאו לי כוס תה? אז מה עושים? אמרתי להם, מה עושים? אתם אין לכם מה לעשות, לנו יש מה לעשות. מלימה? כדי לקשור קשר נפשי עם אישה, לקשור קשר נפשי עם ילדים, צריך שכל העולם ימות. אם העולם חי, אי אפשר לקשור קשר נפשי. יש רעש של טלפונים, של פלאפונים, של טלוויזיה, של מדיה. אי אפשר. כדי לקשור קשר נפשי, חייב שהעולם ימות. הגמרא במסכת תמיד אומרת, רצונך לחיות, תמות. רצונך למות, תחיה. זה פשוט. אתה רוצה לחיות, הכל צריך להיות מת. אמרתי להם, לנו יש יום אחד בשבוע. אין פלאפונים, אין מדיה, אין טלוויזיה, אין עיתונים, אין כלום, הכל על הפלטה. שקט מוחלט. הכל שקט. 24 שעות ביממה. זה יום האהבה, זה יום השמחה, יום הילדים, יום הלימוד עם הילדים, יום ההתקשרות של אבא עם הילדים שלו, יום ההתקשרות של אבא עם אמא. זה יום אחד, 24 שעות, נאכל, נשתה, נפצח, נדבר, נצחק, נשיר, נרקוד, נשחק. יש לנו 24 שעות, לא עבודה, לא שום דבר. אנחנו קושרים קשר נפשי. אמרתי להם, אני מזמין אתכם לשישי שבת אצלי בבית. ערב שבת אני מזמין אתכם. סעודת שבת 6 שעות. מ-6 עד 12 בלילה. אומר לי, זה לא חוכמה. אמרתי לו, מה זה לא חוכמה? אמרתי להם, אדוני, אם אתה יודע לנצל את זה, רק אני קודם כל, הערכים לא נותנים לי לעשות שבת בבית. קודם כל, שיתנו לי לעשות שבת. אתם לא יודעים, אני לא יודע אם יש פה אנשים שיודעים מה זה ערכים. הרב אמר לי שהרב ויצמן בא וקצת אנשים יודעים מה זה. הגוף הגדול ביותר בעולם לקירוב רחוקים. 600 אנשי צוות. זה לא יאומן, באנגלית, בצרפתית, בעברית. סמינרים, 5, 6, שבת, למשפחות אקדמית, למשפחות רגילות, למשפחות באנגלית, בצרפתית, בעברית, רווקים, רווקות. השבת הזאת, אני הייתי במקסיקו, אשתי מטלפנת אליי, היא אומרת לי, יש עכשיו סמינר רווקות בערכים, 300 רווקות הגיעו, ביניהם 30 רווקות שהחדרים שלהם ערבים ובדואים במדינה. יש שם מכת מדינה עם הדבר הזה. היא אומרת לי, בוא תראה, רק לשקם אותם זה 4 חודשים. היא אומרת, פשוט מדהים. ובמוצאי שבת, אחרי שיוצא שבת, היא אומרת לי, אתה יודע מה היה? 2 אוטובוסים נסעו לירושלים למדרשה. הולכים עכשיו ללמוד להקים בית נאמן בישראל. בנות שלא יודעות מה זה אהבה, מה זה בית, מה זה שמחה. איזה שיקומים. רק ב10 שנים האחרונות הבאנו מתאילנד, גואה, נפאל והודו 3,500 צעירים וצעירות לארץ, וכבר רובם נשואים עכשיו ברוך השם. רק מהסמינרים של הרווקים והרווקות שאנחנו עושים 35 שנה, סמינרים רווקים רווקות, חיתנו עד היום אנשים שיש להם בית נאמן בישראל, 22,000 זוגות נשואים, וברוך השם הקימו בית נאמן בישראל. והרב אמר לנו, אל תפרסמו, לא בערוצים בטלוויזיה ולא כלום. אין הברכה מצויה אלא בדבר הסמוי מן העין. תעשו את העבודה בשקט ואתם תצליחו, בלי פרסומות. ובאמת זה ככה. אתם יודעים שלפני 17 שנה באו אלינו טומי לפיד ועוד כמה מהחברים שלו למשרד ואמרו לנו, אנחנו חקרנו במדינת ישראל מי המקרב הכי גדול של היהודים. אנחנו ראינו שיהודים לא שמרו שבת, לא ידעו מה זה טהרת המשפחה, מה זה יום כיפור, ואתם אחראים לכל מה שקורה פה במדינה. ואם אתם תמשיכו את זה, אנחנו נשמיד אתכם מהמפה. ככה אמר לנו. היינו מקבלים ממדינת ישראל $3 מיליון בשנה. למה?
כי אתם עושים עבודה יותר טובה משל הסוכנות. על מתי אמרו לי את זה? יש לי מכתב שראש הממשלה אז נתן לי. למה? יצאו 150 חבר'ה, צעירים, ישראלים, פייטרים מהצבא, יצאו להולנד לפתוח שם 150 עסקים ולהתחתן עם הולנדיות. כל אחד רוצה פרה הולנדית. אמרו לי, תשמע, הרב לסטי, מה אתה אומר? אמרתי להם, עשו לי שם בלילה. בוא נקום, נלך מהר להולנד, נחזיר את כל ה-150. אמרו לי, איך? אמרתי להם, לא לדאוג. אנחנו עם הצחוקים והסבבות והחבר'ה והאחים, העניינים אחי, איך אתה אחי, יותר אחי מהאחי, אין אחי כמו אחי. נכניס אותם לעניינים. יצאנו, 4 מרצים. כובעים, קסקטים, ג'ינסים, הכל. ונכנסים, התפקיד שלי זה לזהות ישראלים. אני מזהה אותם בשניות. הייתי עם יהודה ברקן במקסיקו. אמר לי, תזהה לי ישראלי. אמרתי לו, בוא ניכנס לסופר, אני מזהה אותם לפי האף. אני נכנס לסופר, 60 מקסיקנים עומדים בקופה. עכשיו מקסיקני, יש לו ראש כזה, הוא עומד, התור לא זז, גם הוא לא זז. 40 שנה יכול לעמוד ככה, הפקידה מתה. החליפו אותה, הוא עומד. ישראלי, התור לא זז 2 דקות, הוא מתחיל להתנדנד באמצע התור. אמרתי לו, יהודה, זה בחבר שלו ישראלים. מלך אתה יודע. אמרתי לו, עוד שנייה, הוא עוקף את כולם, מגיע להתחלה ודוחף. לא עבר חצי דקה. אומר לחבר שלו, בוא כולם אהבלים פה, בוא. הלך להתחלה, דחף, נכנס, החבר שלו נשאר בחוץ, אומר לו, כנס, לא נעים, כנס. הכניס אותו. האמריקאי מאחור אומר לו, I'm sorry. אומר לו, לא מסרתי לך, אל תמסור לי. 2 דקות, 150 רווקים. לקחנו $70,000. אני כל כך מקנא בתורם הזה. אני מקנא בו. הוא אמר, קחו $100,000 בשביל המבצע הזה. תביאו לי את הישראלים בחזרה. $70,000 לקחנו מלון מחוץ לאמסטרדם, 4 שעות נסיעה עד הים. לקחנו בית מלון 5, 6, שבת. אמרנו לו, עד יום שבת, יום שישי, אתה תראה פה 150 חבר'ה. 3 אוטובוסים. הלכנו, ישראלי, אתה אומר לו, בוא בחינם, בית מלון עליי, מה אומר לך? לא יאללה, הוא מרים טלפון לחבר שלו, בוא בית מלון עליי, כאילו הוא משלם עליי. 149 חבר'ה השגנו. אמרו לי, הרב לסטי, חסר אחד. בוא נלך. אמרתי להם, לא. כל המציל נפש אחת מישראל. כאילו הציל עולם מלא. הבן אדם הזה עכשיו התחתן עם גויה. התחתן עם הולנד. יהיה לו ילדים. הוא ימות, אין לו זרע. כל הילדים לא שייכים אליו. זה יהודי בלי כלום. מה, אתה משוגע? אמר לי, אבל זיהית כבר פה 149 חבר'ה. אמרתי להם, בוא, אני הולך למלון הזה. עוד לא היינו שם. אני הולך בחדרים בשקט. למה ישראלי כשהוא לבד, הוא מתחיל לשיר שירים של דיכאון. נשארתי לבד, אני גלמוד, רוצה למות. אני הולך, אמרתי להם, הישראלי בחדר הזה. אמרו לי, לא שומעים כלום. אמרתי להם, הוא פה. מה, יש לך רוח הקודש? אמרתי להם, לא. בואו תראו למה הישראלי פה. הוא רוצה לקחתי אותם מטר אחורה, היה מנורה שיוצאת להעיר את המסדרון. המנורה הזאת, היה שם במנורה כוס חד פעמי תקוע בין המנורה לבין הקיר. אמרתי להם, הישראלי בחדר הזה. ראה שאין פח, תקע וממשיך. עובד בחדר, יוצא ישראלי עם טרנינג. מה העניינים? אמרתי לו, מה העניינים אחי? איך אחי מרגיש אחי? אתה יותר אחי מאחי. הצילני, נע מיד, אחי מיד. ישר, העלינו אותו לאוטובוס. 150 חבר'ה. הבאתי אותם למלון. אמרו לי, תגיד לי, הכל על כתף, אתה נותן לנו שבת, הכל בחינם. מה אתה רוצה מאיתנו? אמרתי להם, אני רוצה לשאול את כולכם שאלה. למה אתם רוצים את הולנד? אמרו לי, רוצים להתחתן עם הבלונדיניות של הולנד. אמרתי להם, זה כל הסיפור שלכם? אמרו לי, כן. אמרתי להם, תקשיבו טוב. היה פעם השפן, היה לו אוזן בלונדינית. כולם צחקו עליו. אמרו לו, שועל, תן לו איזה עצה. תן לו איזה עצה. אמרו לו, שועל, תן לו איזה עצה. תן לו עצה. אמר לו, תקשיב, אם אתה רוצה לשמוע ממני, אני חכם. שים את האוזן שלך על הפסי רכבת, יבוא הרכבת, הופ, יחתוך לך את האוזן, ואף אחד לא יצחק עליך. תודה רבה, תהיה בריא. שם את האוזן, באה הרכבת, בום, חתכה אותו ל7. פרקה לו את כל הראש. אמרו לו, תגיד לי, מה אמרת לו? מה עשית לו? אומר, רציתי ללמד אותו
שלא כדאי לאבד את כל הראש בשביל חתיכה בלונדינית. אמרו לי, יפה, התחלת טוב. ישבנו איתם חמישי, שישי, שבת. תוך חודש ימים החזרנו את כולם לארץ ישראל. אז הממשלה הביאה לי מכתב. אמרו לי, תודה רבה לכם, זה מבצע שאין כמוהו. אמרתי להם, אני לא צריך אתכם. 3 מיליון דולרים היו נותנים לנו. אמרו, מפסיקים הכל. למה? בגלל שאנשים שאתם מתעסקים איתם, מתחילים בסוף לשמור שבת, לשמור טהרת המשפחה. אז מה אמרתי להם? שבת זה הרמוניה, זה בית, זה משפחה. שום דבר. אתם מתחילים ככה? בשום אופן. הפסיקו את הכל, רצינו לסגור. עד שהלכתי לרב עובדיה, עליו השלום. נתן לי כזאת סתירה, אתם יודעים שהרב, נתן סתירות. אבל לי הוא לא נתן ככה חפיף. נתן לי אחד, אני מרגיש אותה עד היום. אומר לי, אתם לא מתביישים? 6 מיליון יהודים הלכו בשואה, אתה רוצה שילכו עוד 6 מיליון יהודים בהתבוללות? אתם מצילים את עם ישראל, אתם 600 אנשי צוות, אומרים ברוסית, באנגלית, בצרפתית, באיטלקית, מה אתם לא עושים? מה אתם רוצים לעשות שואה בעם ישראל? אמרתי לו, מה נעשה? אין תקציב. אמר לי, לך לעם ישראל. אמרתי לו, מה זה לך לעם ישראל? יש לי הרצאות יפות, כבוד הרב. אני לא רוצה לקלקל את ההרצאות שלי. אמר לי, אתה לא יודע מי זה עם ישראל. עם ישראל זה אנשים חמים, זה אנשים עם לב חם. אתה תגיד להם שאתם מצילים את בנות ישראל, מצילים את עם ישראל, ואתה תראה שאנשים יפתחו את הלב שלהם. למה? אמרתי לו, למה יפתחו? הוא אומר לי, למה רק אתה הולך לתאילנד? אתה יודע שכל יהודי בעולם חייב ללכת איתך? חייב ללכת איתך? כל יהודי, ישראל ערבים זה לזה. אמרתי לו, מה, כל אחד יכול לדבר כמוני? זה לא כל אחד יודע, אתה צריך בדיחות, אתה צריך ככה, שכנס אותו לעניינים, לערבב אותו. אתה לא יכול. נכון, אמר לי, כל אחד לא יכול. אבל כל אחד יכול דרך המעשרות שלו לעזור לכם. כל אחד יכול דרך הלב שלו לעזור לכם. אתה לא יודע כמה אנשים יכולים, ואנשים רוצים, רק הם מחכים שאנשים יבואו אליהם. אמרתי לו, כבוד הרב, אני הולך. הוא אומר לי, אני רוצה לתת מתנה, ונתן לנו מתנה, אחר כך אני אראה לכם אותה. אמר לי, תקשיב, תלך לעם ישראל, אל תפחד. אני אומר לך שכל הפעילות שלכם זה רק בזכות האנשים האלה. אנשים טובים שיש להם לב זהב. ולכן אין לי שבת אחד שיש לי שבת בבית. פעם בחצי שנה אני עושה שבת בבית. הנכדים שלי אומרים לי, מה? מתי נראה אותך? אמרתי להם, מה נעשה? עם ישראל נשרף. מה, נשרף אני אבוא הביתה? אשתי אמרה לי, היא הולכת לרווקות, אני אצל הרווקים, אני גם לא רואה אותם בשבת. היא אומרת לי, אמרתי לה, מתי נראה אותך? אמרה לי, פתח את האלבום, שם תראה אותי, וזהו. מה נעשה? אמרה לי, כשיבוא המשיח, אני מבטיחה לך, אני אהיה איתך כל שבת. אבל מה לעשות עכשיו? עם ישראל, תראה מה קורה לבנות. אז אמרתי לפסיכולוגים, אתם רוצים, אין בעיה. אתם רוצים? שבת. תבוא אליי שבת, אמרתי להם. בוא תראה מה זה שבת. אמר לי, זה לא חוכמה, אתה אמרת שיש לך מעל 10 ילדים ומעל 30 נכדים. אמרתי להם, תשמע, כששבת יושבים ביחד, כולם צריכים לדבר, כולם צריכים לומר משהו, להתבטאות. אמר לי, איך אתם עושים? תראו, קודם כל נכנסים הביתה. אתה בא מהבית כנסת כמו מלך עם גדוד. כולם מנשקים את היד לאמא, לפי האריזל, מנשקים את היד לאמא, מקבלים מן הברכה לאור של הנרות של שבת. אמא מחייכת חיוך שאין אותו בכל השבוע. רק ביום שבת. מברכת את כולם, באים לשולחן, אחרי שלום עליכם, אני צועק. מי עשה את החלות לכבוד שבת קודש? אמא והנכדים, סבתא. ומי עשה את הסלטים לכבוד שבת? אנחנו המרוקאים עושים חי סלטים. 18 סלטים. יש כאלה קשה להם, עושים רק סלט חי. חי סלטים. מי עשה את הסלט לכבוד שבת קודש? אמא, סבתא. אז בוא נשיר לשיר. בואי. אמא יושבת בכיסא של אמא. אמר לי הפסיכולוג, מה זה כיסא של אמא? אמרתי לו, אצלנו כל גבר, כשהילדים קצת גודלים, ללכת מהר לנגר, למדוד קודם כל את הממדים, ללכת לנגר, לעשות לאשתו כיסא עם ידיות ואריות, ולהגיד לילדים, אוי ואבוי אם אני אראה ילד יושב על הכיסא של אמא. רק אמא. הילדים רואים שאבא מכבד את אמא, אבא אוהב את אמא. ולא רק זה, אלא גם כשאבא לא בבית הם עושים מה שאמא אומרת. תעשה את זה מיד, מסתכלים עליה ועל הכיסא.
מהפחד הם עושים. מיד. היא יושבת בכיסא, וכולם סביבה. אשת חיל מי ימצא, והיא... אל תגזימו, אני צריך להגזים. אל תגזימו, זאת אומרת, תשאירו עד הבוקר. יש כאלה איך עושים אשת חיל, אשתו עומדת פה ומסתכל על התמונה של אמא שלו, עליה שלום. אשת חיל נמצא ברחוק, לכי בינתיים תביאי סלטים, תעשי משהו. לא, מה קרה לך? תעשה מזה שמחה. זה יום שבת. אני מרחם על כאלה, באמת יש כאלה, אני ממש מרחם עליהם. אחרי הדגים והמטבוח קצת רואה אחרי הסלטים, העיניים שלו מהבהבות לבד. אחרי הבשר הוא לא מזהה את אשתו. הוא מזהה רק את החדר שינה. מגיע לכרית כשם שאני רוקד כנגדך, כך הם ירקדו אחרים כנגדי להעירני, לא יוכלו ליגע בי ולא ישלטו בי, והוא נופל נפילה והוא נוחר ושועיות עפות לו מהאף. לא חרם, לא חרם. אמרו לי הפסיכולוגים, איזה משחק אתה עושה להם? זה 6 שעות, זה הרבה זמן. אמרתי להם, כל משחק שלי זה 1.5 שעה. אומרים לי, איזה משחק? אמרתי להם, תלמדו פסיכולוגיה 400 שנה, אתם לא תגיעו למשחק הזה. שאלו אותי קודם, איפה למדת פסיכולוגיה? אמרתי להם, לא למדתי לא מפרויד, ולא מאדלר, ולא מקאנט, ולא מפרנקל, ולא מכל האסכולה האבינאית. אני למדתי מדוקטור שלמה המלך. וכל החוכמה נמצאת אצלו. ואמרו לי, תן לנו משחק אחד של שלמה המלך. אמרתי להם, אני אתן לכם. הילדים יושבים. אני מביא ממתקים שלא עולים בזה. כל ממתק עולה מעל $2 ומעלה. 2, 3, 4, 5, 6. ערימה כזאת. והכל מכוסה. אני מוציא את המפה כמו קוסם, וכולם. ולהם דעו לכם. יש כאן ילד שיקבל 10 ממתקים. יש כאן ילד שיקבל 20 ממתקים. אבא, במה זה תלוי? כל ילד שיספר לי עכשיו דבר טוב שהוא ראה אצל אח שלו או אצל אחותו באמצע השבוע, כל דבר טוב שראית זה ממתק אחד. עוד דבר טוב, עוד ממתק. עוד דבר טוב, עוד ממתק. אבא, אני ראיתי את שמעון איך שהוא קם ב6 בבוקר, התלבש יפה ולא העיר אף אחד עד שאמא לקחה אותו לגן. אתה ראית את זה? בכבוד. אבא, אני ראיתי את משה איך שהוא ויתר את המשחק לשמוליק ואמר לו, תשחק אתה קודם ואחר כך אני. בכבוד. אתה תראה אותם כל השבוע מסתובבים עם משקפות. מה אתה מחפש? אני מחפש דברים טובים אצל אחים שלי כדי לספר את זה בערב שבת. הילד הזה מפסיק לדבר לשון הרע. כי איך ילד אוהב לשון הרע? איך שאבא ואבא, לך תראה בכלי עבודה מה שמעון עשה לך, שבר לך את כל... אני מוציא אותו מזה. הילד הזה בגיל 30 ידבר דברים טובים על אשתו ועל הילדים שלו, יהיה לו מתוק בתוך הפה. מתיקות הוא ירגיש. אמרתי לו, כי זה הכנסנו לו את הערך עם הממתק ביחד. אמרו לי, איך מסתיים המשחק? אמרתי להם, כל משחק שאנחנו עושים, זה מסתיים בצורה שאבא ואמא מאוד אוהבים אחד את השני. איך? נשארים 2 ממתקים גדולים. אבא, מה זה הממתקים האלה? זה אחד, מה אבא יספר על אמא, ומה אמא תספר על אבא. ואז אני מספר להם, איזה אמא יש לכם? אין אמא כזאת מ6 ימי בראשית. מה קרה לכם? ביום שלישי זה התור שלי לעשות ארוחת ערב. אמא אמרה לי ביום שלישי הזה, אתה לא עושה. אמרתי לה, מה פתאום? זה התור שלי. מה? אתה היית היום ב7 בסיסים בצה"ל. הצחקת חיילים 7 שעות. אתה לא מסוגל לדבר. אמרתי לה, אבל זה התור שלי. ורבנו. ואמא ניצחה, כמו תמיד. והיא עשתה לי ארוחה שאפילו שלמה המלך לא אכל אותה. מה היא תעשה לי ב2 בלילה? עשתה לי גבינה וגם קצת ירקות. אבל בשבילי זה כמו שלמה המלך. באמת גם שלמה המלך לא נראה לי אכל את זה. אמרתי להם, ראיתם? משחק אחד אמרתי להם. לא יותר מזה, רק משחק אחד. כמה שזה חשוב. דרך המשחקים אתה יכול. אבל מי שיש לו מוטיבציה יכול לעשות את זה. מי שאין לו מוטיבציה זה בעיה. אבל כשעושים את זה כל הבית נראה אחרת. קודם כל ללמוד מאיפה האישה משמינה, מאיפה הגבר משמין. ואז כבר הכל מסתדר בתוך הבית. הרב יתרגם את
את הדברים בראשי פרקים, ואז אני אתן לכם את ההפתעה של הערב. הרב אמר שלא עושים באופן כללי כאן נושא של כספים וזה, אז אני אספר לכם מה קרה לנו כשהיינו במקסיקו. אני אמרתי להם מה ביקש ממני אז בזמנו הרב עובדיה. הרב עובדיה אמר לי, תקשיב, אתה תלך בכל העולם כולו, ואתה תבקש מאנשים, כל אחד עם הלב שלו, שיקחו משפחות. זאת אומרת, בן אדם צריך להיות לו בייבי בכיס. 10 משפחות בתוך הכיס שלו, שכל מה שנעשה להם, החזרה בתשובה שלהם, הזוגיות שלהם, הבית שלהם, עד לדורי דורות, זה שייך לאותו בן אדם. הוא קנה אותם, זה שלו, זה מגיע לו. ככה הסברתי להם במקסיקו, ואז אמרתי לרב, כבוד הרב, כדי להציל לפחות 10 משפחות, צריך $1,200. הוא אמר לי, תעשה להם את זה בתשלומים, כל חודש $100, והם יצליחו לעשות את זה. אמרתי להם את זה במקסיקו, ובאמת אנשים ממש מכל הלב. לכן אנחנו לא רוצים לעשות את זה פה בצורה כמו שהרב ביקש, אז לכן אנחנו רק נעשה, מי שירצה יכול לקחת את הדבר הזה. פה למשל יש מקום שצריך לרשום. ביקש ממני המנכ"ל של הערכים יוסי בנס, הוא אמר לי, תקשיב, כשאתה הולך לחוץ לארץ, כל מה שירשמו לך אנשים פה ברשימה הזאת, איך שאתה נוחת לארץ ישראל, נותנים את זה ל10 אברכים שילכו 40 יום בכותל המערבי כדי לבקש על אותם אנשים שרשומים כאן. וגם כל אלה שירצו להיות מאלה שנותנים לך 10 משפחות, שזה 1,200, יש כאלה נתנו לי את זה ממזומן, $1,200, כל חודש $100, תן להם את המתנה שלי. מה המתנה שלו? אז ביקשתי מהרב, אמרתי לו, מה נעשה? אומר לי, תעשה ספר תהילים ותביא לי את זה, אני אברך את זה. אז לכן הוא אמר שמי שבעזרת השם ירצה, יוכל לקחת את הספר תהילים הזה מתנה. אז לכן בסך הכל, רק רבי יצחק אביטל ייתן לכם, ואם אתם תרצו בעזרת השם תוכלו לרשום את זה כאן, זה בסך הכל $1,200, מי שירצה. הרב ביקש לא לעשות מזה עניין גדול, אז רק נאמר לכם את זה. כאן, במסך, אני רוצה להראות לכם רק חלק קטן. אני לא יודע, יש לך פה את התדמית? אם זה יפעל, תסתכלו קצת, מה 35 שנה. 35 שנה, מה היה מההתחלה ועד הסוף, איך זה התחיל ולאן זה הגיע עכשיו. על כל המסך.